האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו הערב עם מעיין סמון, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. תודה רבה שהגעת, עורך הדין, אביחי חג'בי. ערב טוב. תודה רבה שהגעת, ואיתנו מקריית אתא נמצא כרגע בועז גולן, מה שלומך? בסדר, שלא יחשבו שאני בבית, אנחנו חונכים אולפן חדש של ערוץ 20 בקריית אתא, שידור ראשון. שידור ראשון ושיהיה מוצלח בעזרת השם, כבוד גדול. להיות כאן במקומך באולפן בירושלים. אנחנו רוצים לפתוח כרגע עם הנושא הראשון, איתנו נמצא על קו הטלפון, אודי דובר כבאות והצלה ירושלים, בעקבות אירוע שמתרחש ממש ברגעים אלה, הפרות סדר במזרח ירושלים, מספר כוחות גם של המשטרה וגם של כיבוי פועלים. אודי, בוא תהיה איתנו עם הפרטים. ערב טוב. כן. מה שקורה כרגע זה יש לנו הפרות סדר, או בעצם זה סכסוכי שכנים, שהסלימו באזור הר הזיתים, הטור. הכוחות שם פועלים, כוחות כיבוי לפחות, פועלים לחבות מספר בתים שהוצתו על ידי בקטאבים או זיקוקים. הצוותים שם פועלים לחפש אחר לכודים, ובמקביל יש שם שריפה של בתים עם מעורבות של בלוני גז. אז עודי, בעצם פועלים... מה שמתחיל בסכסוך בין ערבים, בעצם עכשיו... מה שנקרא מתהפך על כוחותינו, והם החלו בהפרות סדר, בהם אלימות כנגד שוטרים וכבאים? אנחנו באנו שם למקום כדי לסייע, להציל, התפקיד שלנו כמובן זה להציל נפש ורכוש. חלק מהתושבים שם לא רואים בעין יפה את ההגעה שלנו כדי לכבות את השריפות, כנראה הם רוצים שמה שהם הציתו יבער. כן. לפיכך הם פגעו בכוחות או ניסו לפגוע בהם, אנחנו פועלים שם בסיוע של כוחות משטרה גדולים שמגינים על הכוחות. ניסו לפגוע בלוחמי האש, כן. כן, ואנחנו בשעה הזאת מכבים את הבתים. כרגע לא ידוע נפגעים, נכון? יש מספר נפגעים בקרב התושבים המקומיים, אבל אין לכודים. בקרב כוחותינו? בקרב כוחותינו, למרות ההשלכה המסיבית של האבנים. אודי. והירש הזיקוקים, אין לנו נפגעים, לשמחתנו. אודי. זה לא פעם ראשונה שאתם חוטפים שם, זה אבנים, זה בקבוקי תבערה, זה משהו שנמשך כבר שנים. אתם חוטפים מערבים בדרך כלל שם, פעם תוקפים את היהודים, פעם תוקפים ערבים, אבל זה לא משנה, אבל אתם תמיד חוטפים, הרבה פעמים. מה נעשה עם העניין הזה? כי זה סיפור שחוזר על עצמו. תראה בוא, אז התפקיד שלנו להציל נפש ורכוש כפי שאמרתי. אנחנו, כל אדם שזקוק לעזרה ולחות ולעבוד או כל דבר אחר, אנחנו נבוא לסייע לו. אנחנו נעזרים ומסתייעים בכוחות משטרה גדולים שעוזרים לנו שם. ממז כבאות וממז המשטרה דיברו ביניהם וסיכמו שהכוחות יהיו בליווי צמוד כל הזמן של כוחות מגע ומשטרה. אנחנו מקווים שהערב הזה יירגע, אבל גם אם הוא יסלים, אנחנו יודעים לפעול בצורה טובה כדי להגן על האזרחים שחפים מפשע. אודי, תודה רבה שהיית איתנו. במידה ויש התפתחויות, כמובן, תעדכן. אז כן, בועז, כמו שבאמת התחלת ואמרת, זאת לא פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בתופעה כזאת שכוחותינו מגיעים לסייע לאוכלוסייה הערבית, אם זה במזרח ירושלים, אם זה במקומות אחרים, והדבר הזה פשוט פועל כנגדנו, תוקפים אותם. כן, אלל, זה טרור לשמו. רואים יהודים, תוקפים. מבחינתם הסמל הזה שמחבש זה סמל מדינה. אז זה יכול להיות ניידת משטרה, זה יכול להיות ניידת כיבוי, וזה גם מדה, או כל מי שלא יגיע ומסומן כיהודי, צריך לומר את הדברים האלה, חוטף. הם חוטפים בקבוקי תבערה, הם חוטפים אבנים. המטרה של המפגעים האלה, של המחבלים האלה, זה פשוט לרצוח יהודים. כן. אין סיפור לא, אחר. הסצנריו הזה חוזר, אם אתם זוכרים, הוא גם היה ביפו ובכל כל מיני מקומות בארץ, והסצנריו הזה חוזר אך ורק בגלל דבר אחד, מכיוון שכשהירועים כאלו מתפתחים, כל המטרה של כוחות הביטחון הוא להשתיק אותם ולא לטפל בהם. שזה הבדל שמיים וארץ בין לטפל ביד קשה באירועים כאלו, כי בסופו של יום... אתה עורך דין פלילי, איך אתה מסביר את הדברים האלה? בסופו של יום... חשוב לי באמת גם שניגע בזה. אני אסביר לך כזו גישה... אפס הרשעות? לא, אני אגיד משהו כזה. יש גישה למשטרה, גישה שכשמדובר באירועים כדוגמת האירועים האלו, ואירוע דומה שהיה ביפו, ואירוע דומה שהיה בחיפה, הגישה של המשטרה, הפקודה שיורדת לשוטרים, לאנשי היסם, לשוטרים שבשטח, הוא להנמיך להבות, להשתיק ולא לטפל באירוע.
לא לנקוט ביד קשה במצב כזה, גם אם היום, גם אם היום לא עוצרים, אז במדעי מודיעין הם מגיעים מחר, וכל מי שהיה שותף לזריקת זריקת בקבוקי התברה וכדומה, מחר מגיעים שוטרים, עוצרים אותו ומביאים אותו לאחד מעצר בבית משפט. כשתמשיך ההתנהלות הזו של להשתיק ולא לטפל, האירועים האלו ימשיכו וימשיכו, וכוחות כוחות הביטחון הם יקבלו את אותו, יקבלו את אותה התנהגות. אז מעיין, תראה רגע מה כותבים לנו כאן גם הגולשים. אושרת אושר אומרת, הגיע הזמן שבגץ יפסיק לקשור את ידי החיילים. שלמה מיכאל אומר, תיאור האבנים הוא לא דבר חדש, אלא ישן נושן, אתה מסכים איתם? כן ולא. כן, אני מסכים שזה מכוון כלפי יהודים / ישראלים, אבל זה עמוק יותר. יש, אנחנו קוראים לזה חמולות, בארצות הברית קוראים לזה כנופיות. זה כנופיות לכל דבר ועניין. המשטרה נכנסת להם לטריטוריה כרגע, והם מעוניינים להשתלט על הטריטוריה שלהם מחדש. זה לא כי הם יהודים, זה לא כי הם ישראלים, זה כי הם נכנסים להם לטריטוריה. השכנים שנמצאים שם מחפים מפשע, כמו שנאמר מהכיבוי והצלה, okay. וזאת הנקודה המרכזית. המשטרה לא מטפלת לאורך שנים בחמולות, לא מטפלת בכנופיות, לא מטפלת בארגוני פשע גדולים, וזו התוצאה שאנחנו רואים כיום. חד וחלק. אז באמת אנחנו נאחל ברכה והצלחה לכוחותינו שישובו לביתם בשלום. וכמובן לנושא כרגע המרכזי שלנו הערב, בני גנץ, ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון, בשעה 8, נשא הצהרה. בואו נראה קטע מתוך הדברים. מאות אלפי מובטלים מאבדים תקווה. משפחות נאבקות על קיומן, ויותר ויותר אזרחים נקלעים למצוקה ולעוני. ובעת הזו מדינת ישראל לא מתוקצבת. ולכן כחול לבן תצביע מחר בעד ההצעה לפיזור הכנסת. בועז, אני רוצה להתחיל איתך. בני גנץ מחר ביחד עם כחול לבן הולכים להצביע בעד פיזור הכנסת. כמה מדובר בהזעקת אמת על פירוק הממשלה, או שמה הוא מנסה לסחוט את ראש הממשלה, את נתניהו? תראה, בני גנץ, ואתה גם דיווחת על כך הערב בסיפור המרכזי שר מהכנסת, בני גנץ היה מעדיף להמשיך ולנסות אולי לקבל את תפקיד ראש הממשלה, כי אחרת אין לו שום סיכוי. גם עכשיו אין לו סיכוי, הוא יודע שאין לו סיכוי, אבל זה סיכוי מסוים לעומת כלום. זה עוד טיפה או כלום. ובני גנץ היום בעצם זרק את משפט הכלום, הוא מבין שהוא לא מועמד להיות ראש ממשלה, הוא מבין שנתניהו לא ייתן לו, אבל בכל זאת הוא מנסה, כי הוא רוצה להרוויח את זה אולי בהמשך על ידי בגץ. מה זה אומר? זה אומר שאם הוא יסכים להתפשר משהו, אני יודע, בנושא התקציב ברגע האחרון, ותהיה איזו הסכמה, אז מי שיצטרך לפרק כדי להוציא אותו, כן, זה יהיה נתניהו. אגב, ונתניהו... שר האוצר, בועז, ישראל כץ, הערב מפרסם בעצם מתווה שלם, כולל תאריכים, מתי כל שלב בתקציב, גם 2020 וגם 2021, כן, בעצם אמור להתפרסם. אבל הוא לא חידש. הוא לא חידש. לא, אבל התוכניות קיימות וגנץ מכיר אותם. בדיוק, זה היה מדובר עוד קודם לכן שאלה התאריכים, וזה חלק מכל המשחק הזה. אין פה משהו חדש שיאמר שזה יצור את העניין. עכשיו תראה, מבחינת רוב נראה מסתמן, כולל ימינה, שיש רוב לפיזור הכנסת. זה עוד לא סופי, כי זה תהליך, זה ייקח קצת זמן. אם אתה שואל אותי, אני אומר היום, ככל שהדקות עוד עוברות, או ככל שהשעות עוברות מאז הנאום שלא הפתיע אף אחד, כן, אני לוקח את זה לכיוון של 50-50 לפיזור הכנסת, לא, כן, יותר. מעיין, בסופו של דבר בני גנץ כאן מפנה אצבע מאשימה גם לראש הממשלה והליכוד, ואומר שהם הראשונים שבעצם גרמו לפירוק הממשלה בגלל שהם לא עמדו בהסכמים. בוא נשים את כל המשחקים האלה בצד ונגיד דבר מאוד פשוט. בני גנץ חתם היום על הודעת הפטירה של כחול לבן בצורה רשמית. דבר שני, עתידו הפוליטי של בני גנץ הוא אחד משניים. או יושב ראש סלקום במקום אבי גבאי, או יושב ראש הסוכנות היהודית במקום בוז'י הרצוג. אין לו אופציה אחרת. אני כן רוצה להתייחס למשהו אחד. לפני כ-4 או 4.5 חודשים, שבתי פה באולפן הזה אצל יערה זרד ואמרתי, בחירות במרץ, פריימריז בליכוד בינואר. אף אחד לא דיבר על זה אז, התחילו לדבר על זה רק לפני שבוע. אמרתי זה לפני כחודשים, ועכשיו זה קורה מור וגידים. אין סיכוי לממשלה הזאת לפעול, אין יכולת לממשלה הזאת לפעול, לא משנה כמה יגידו, לא משנה כמה ידברו. אני יודע מתוך המפלגות עצמן, שהן מקבלות דפי מסרים מהדוברים, וזה מגוחך. אפילו חברי הכנסת לא מאמינים למה שהם אומרים.
מה שכן, ליבי ליבי על אנשים כמו פרקש ותרמה שרה, שלא יהיו בכנסת הבאה. תראה, אני חושב שאנחנו, אני בניגוד לבועז, חושב שאנחנו כבר התנענו את מערכת הבחירות. תצלם על זה. 100% יהיו בחירות במרץ, ואני אגיד למה. לגנץ יש שתי אופציות. האופציה הרעה זה שהוא מתקפל, והאופציה הפחות רעה זה שהוא מנסה לבוא לאור הפיזור של התמיכה בפיזור הכנסת, לבוא ולהגיד לבוחרים, הנה אנחנו עמדנו במילה שלנו, ולכן אנחנו באים לבוחרים מחדש, למרות שאני כבר אומר לך, כחול לבן, הם יהיו איזושהי שוליה בהליכי הבחירות, הם לא באמת יהיו, כמו בפעם הקודמת, איזשהו פקטור משמעותי. אבל לגנץ יש שתי אופציות רעות, אופציה שהיא רעה ביותר, שהוא ממשיך, ואופציה שהיא פחות רעה, זה שהוא הולך לבחירות על אף הסקרים שהוא יודע שהוא הולך להתרסק. ולכן אני חושב שאנחנו התנענו את מערכת הבחירות, ואני חושב שהכנסת תפוזר בסופו של יום, ויהיה בחירות באמת. אנחנו התנענו את מערכת הבחירות כבר ב-10-0-1 ביום הקודם. לא, לא, פה כשגנץ בא ואומר אני תומך, זה מה שנקרא נתן את ה... גושפן כסופית. אז מחר צפוי לנו יום בהחלט מעניין בכנסת ישראל, שככל הנראה, לפחות בקריאה טרומית, יצביעו על פיזור הכנסת. אנחנו נהיה כאן מיד לאחר הפסקת פרסומות. תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן באולפנים בירושלים, ואנחנו עדיין נמשיך בנושא הפוליטי שבוער הערב. אני רוצה באמת לפנות אליך, מעיין, להתחיל באמת בשאלה, מה באמת הולך לקרות כרגע בחודשים הבאים, בהנחה שבאמת הממשלה מתפרקת, הכנסת מתפזרת, איזה חיבורים פוליטיים ככה מסתמן? תראה, בגדול, המפתח יהיה אייזנקוט וצביקה האוזר. זה המפתח המרכזי. אליהם צריך לראות מי מתחבר למי. יש כל מיני דיבורים על הצעות מימינה לכל מיני חברי כנסת, סליחה, אבל זניחים, חלקם אמיתיות, חלקם לא. דווח היום בוואלה שיפעת שאשא ביטון קיבלה הצעה, היא לא קיבלה הצעה. יש עוד כל מיני דיבורים על הצעות. הליכוד, אנחנו יודעים מה יקרה שם, יהיה פריימריז בינואר, גם לרשות אגב יהיה פריימריז, נתניהו רוצה לבסס מעמדו ולשלול כל רינון אפשרי. כחול לבן זה כמעט לא רלוונטי, יש עתיד, יש להם את הרשימה שלהם, יש שם אולי שינוי או שניים, כי יאיר לפיד לא מרוצה מכמה חברי כנסת. מעבר לזה, אני לא רואה שינויים גדולים. הרשימה המשותפת, אגב, לדעתי לא תמשיך במתכונת הנוכחית, אני רואה לפחות שתי מפלגות ערביות. בועז, אנחנו שומעים כאן ממעיין על כנראה פריימריז בליכוד, במקרה ויהיו בחירות, מה אתה חושב? תשמע, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים ששמענו בסיפור המרכזי בערוץ 20 רק לפני שבוע, שבוע וחצי, את גדעון סער שהוא בעד. שמענו את חבר הכנסת ניר ברקת שהוא בעד. יש לא מעט בעד, אבל הבעדים הם בדרך כלל הסירייה הראשונה, כי אין להם מה לחשוש ומה לדאוג. אתה יודע, כשמדברים, אם מדברים על סקרים, וזה 30, אז כל מה שמתחת צריך לדאוג. ולכן, תשמע, מבחינת לוח זמנים ומבחינת ארגון ומערכת הליכוד בקלות יכול לקיים פריימריז, ומבחינת הסיכוי הוא יותר גבוה מאשר נמוך לקיום הפריימריז. צריך לראות עוד מה יקרה, אבל שוב, תראו, אני חושב שאנחנו עדיין הקדמנו את העגלה לסוסים. צריך עוד לראות שהכנסת הזאת באמת, שהממשלה הזאת באמת תתפזר, אני עוד לא רואה את זה. כן. בועז דיבר על המקומות הנמוכים. בפריימריז יש שריונים. זאת אומרת, המחוזות יוכלו להתחרות שוב על אותן מחוזות. זאת אומרת, משבצת נשים יתחרו שוב על נשים, מחוז נגב יתמודד שוב על מחוז נגב, אז יש לכולם כמעט אינטרס לפריימריז. אבל אנחנו נדבר על מקומות 36, 35, זה מקומות פחות ריאליים. שלא ימשו בכנסת. תראה, אני צריך לחשוש מפריימריז. א', בועז ניתח את זה נכון. אני חושב שמי שצריך לחשוש מפריימריז זה אלו שנמצאים ברביעייה, בעשירייה הרביעית. אבל אני רוצה להגיד משהו. אני חושב, אני בניגוד לחברי פה, אני חושב שכמה נתונים. אחד, אנדל ואוזר, הם לא שיקול, הם לא דפה. אני לא חושב, לא רואה מישהו שעיניו בראשו לצרף אותם. אין להם שום כוח אלקטורלי,
אני לא חושב שיש בזה משהו מלבד... מלבד... קיבל ארבע הצעות מפלגות. א', אני לא יודע אם באמת ארבע הצעות האלו הן נכונות. ודאי. וב', אני לא חושב שיש לו באמת משקל אלקטורלי, ומי שהציע לו, אז אני חושב שההצעה הזו היא שגויה לחלוטין. אני חושב שתהיה פה איזושהי מפלגה, או שתי מפלגות בדמות אייזנקוט וחולדאי, אני לא חושב שהם ישנו את המפה הפוליטית, אבל אני חושב שבבחירות האלו, כן. הימין יוכל להשיג 60. אני מאוד מסכים עם אביחי, באמת אני לא חושב שבסופו של יום, האוזר והנדל וגם לא שאשא ביטון במידה, וכנראה הם יצטרפו למפלגת ימינה. שחקן מפתח או אייזנקוט? לא, לא, לא שחקני מפתח, בטח גם לא גדי אייזנקוט, הוא באמת יכול לתת איזשהו בוסט. אבל יש בוסט. להם משקל, הלל, כן. הלל, יש להם משקל. משקל, אבל הם לא יהיו לשון המוזניים. אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. כן. אנחנו מדברים על ימינה, הרי אין אופציה אחרת. כן. יש אופציה אחרת, אבל היא לא ריאלית. אגב, בועז, לפי מה שאני מבין, שאשא ביטון כן תקים סיעה עצמאית ותתמזג לימינה, לנסות לחכות את מודל אורלי לוי. בדיוק. כן, אבל אנחנו מבינים לאן זה יגיע. זה פחות ריאלי כרגע מבחינת הסיכויים, אבל האוזר והנדל, בואו, צריך לשים את הדברים על השולחן, כי מבחינת ימינה, האוזר והנדל למשל חזקים יותר מאלונה ברקת שהוצבה אז במקום 3. כן. נכון, אם אני לא טועה. אז במשקל הזה, בתפיסת העולם הפוליטית של בנט, כשחקנים כאלה ואחרים, אז יש לו שני שחקנים שהם כבר בפוליטיקה ולא צריך לייצר אותם, וכבר מכירים אותם. תראה. לבנט, אני חושב שזה תואם את תפיסת עולמו, ואני כן רואה את השניים האלה. כן, אביחי רוצה להגיב לך כאן. תראה, בועז, הפלוס לצרף את האוזר והנדל לימינה, קודם כל הוא פלוס כספי, מכיוון שהם מפלגה בפני עצמה. אבל מבחינה אלקטורלית, אני לא חושב שהם יביאו איזשהו ערך מוסף לימינה, בכלל לא... לא שאמרתי את זה, אני רק אומר מבחינת הסיכויים להצטרף. לא, מבחינת הסיכויים להצטרף כן, אבל להביא איזשהו ערך אלקטורלי, הם שחקני מפתח בטוח שלא, הם לא קרובים להיות שחקני מפתח, הם אולי מחליפים, הם נמצאים, בכלל בקדר. גם אנחנו רואים את זה בסקרים, פחות מאחוז. אם הם נמצאים בקדר בכלל, והתמזל מזלם שהם היו לשון המוזניים בבחירות האלה. יש שיקול נוסף. ולכן אני חושב שהם, גם חולדאי ואייזנקוט על הדיבורים האלו שהם מקימים מפלגה, הם לא יהיו לשון המוזניים. מה שיהיה זה האם התוצאות של ימינה באמת יהיו קרובות. אני לא מצפה שהן יהיו מדויקות לסקרים, אבל אם הן קרובות לסקרים, הן יהיו קרובות לסקרים. בשילוב הליכוד יהיה אפשר להקים 61 בשילוב החרדים. משפט סיכום. אני יכול להתחייב לך פה, התוצאות של ימינה לא יתקרבו לסקרים, מכל מיני סיבות שלא ניכנס אליהם כרגע. יש שיקול נוסף לגבי האוזר והנדל. בנט, האוזר והנדל הם בשר מבשרו של לשכת נתניהו לשעבר. שלושתם, יש להם משקעים מאוד... גם הילד שקד. מאוד כבדים וגם הילד שקד. זה טריז בתוך העין של נתניהו, לא, ובנט אוהב לעשות את זה. אין הצעד. בעיה, אני דיברתי מבחינת ההשפעה האלקטורלית שלהם. אם מישהו חושב שהבחירות האלה יהיו רציונליות, הוא טועה בצורה חמורה. כן. הבחירות האלה הן אמוציונליות לחלוטין. אנחנו נעבור בנימה זו לנושא הבא. התפתחות מעניינת בתיקי נתניהו. היום בית המשפט מורה לפרקליטות להעביר חומרי חקירה חדשים, בטענה שזה בהחלט יכול לסייע להגנה. אנחנו נראה את הקטע הבא בנושא. בית המשפט המחוזי בירושלים קיבל היום באופן חלקי את בקשות צוותי ההגנה בתיקי ראש הממשלה, וחייב את הפרקליטות להעביר לסניגורים חומרי חקירה רבים שסירבה להעביר עד כה. זאת בהמשך לדיון שנערך לפני כשבועיים ולבקשות הנרחבות שהגישו כלל הסניגורים. מנגד, לגבי מרבית המסמכים שנתבקשו על ידי הנאשמים, קיבל בית המשפט את טענת הפרקליטות כי לא מדובר בחומרים שיש להעביר. אביחי חג'בי, אני רוצה להתחיל איתך. למעשה, מדובר בהתפתחות מסתמן יחסית משמעותית. תראה, בית המשפט המחוזי היום הבהיר לפרקליטות שהם לא יכולים לחסות ראיות ולהסתיר ראיות. אמנם הוא לא קיבל את כל הבקשה של פרקליטי נתניהו, אבל הוא קיבל חלק עיקרי מהבקשה של פרקליטי נתניהו. וזה מעיד על שני דברים. זה מעיד אחד על ההתנהלות של הפרקליטות בתיק, במובן הזה שבית המשפט, כשהוא ראה ראיות, הרי טרם שהוא החליט האם להעביר לפרקליטי נתניהו את הראיות, הוא מעיין בראיות והוא מחליט על פי המבחן של הפסיקה האם הראיות האלו יכולות לתמוך בהגנתו של הנאשם או של הנאשמים. וכשבית המשפט בא ואומר, אני רואה ראיות שהפרקליטות אומרת, אין לנאשמים, אין לנאשם, אין לראש הממשלה זכות לעיין בהם, ואומר, אני עיינתי בראיות. ואני חושב
שהראיות האלו יכולות לתמוך בקו ההגנה של ראש הממשלה נתניהו, יכולות לסייע לקו ההגנה של ראש הממשלה נתניהו, זה אומר שבית המשפט, ושוב פעם אני מזכיר, זה שופט שהוא לא דן בתיק העיקרי, הוא לא באמת זה שידון האם ראש הממשלה נתניהו זכאי או אשם. אבל זה מעיד שישנם ראיות ושבית המשפט רואה בראייה אחרת מהפרקליטות את הראיות ואת המסמכים שניסו לכסות, וזה מעיד על האחד, על הגישה של הפרקליטות לתיק, שתיים, האם הגישה הזו באמת היא נכונה או לא, לפחות על פי החלטת הביניים הזו, אנחנו למדים שבית המשפט המחוזי רואה בעין אחרת את הדברים. בועז, אתם עסקתם בכך גם הערב בסיפור המרכזי, לאן משפט נתניהו הולך? תראה, הוא הולך לאותו כיוון שאנחנו מכירים. אני חושב שבית המשפט פה קצת זרק איזה חבל ולהגיד, הנה אנחנו גם איתכם, לא תופרים את נתניהו, בית המשפט מקשיב ושומע להכל. כן, אני לא רואה בזה באמת איזה דרמה גדולה, ובוא נגיד, לא התרגשתי, לא נפלתי מהכיסא מהעניין הזה. אלה דברים שהיו צריכים כבר מזמן להיות כאלה, והחומרים כבר מזמן היו צריכים להיות בידי הסנגורים, וכל מה שקורה שם הוא הזיה אחר גדולה, חלק מתפירה. אז מה שאומרים, לוקחים את הריצ'רץ' הזה וטיפה פותחים. פותחים טיפה ואחר כך נמשיך את התפירה. אני לא רואה בזה שום דבר יוצא דופן מבחינת השלכה להמשך המשפט. מעיין. אני מאוד מחבר למה שבועז אומר. אנחנו נמצאים בתיאטרון אבסורד. התיק הזה הוא תיק תקשורתי לחלוטין. הם מציגים את הראיות לכאורה בעת הזו, אחרי שהנזק כבר נעשה חודשים ושנים אחורה. אני גם מבטיח לכם ומתחייב פה, יצאו צוריות חדשות באופן פלאי, באופן מפתיע מאוד, וככה זה מתנהל. זה, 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 זה תיק שמתנהל על ידי יועצי תקשורת, לא על ידי שופטים, לא על ידי עורך הדין. זה פשוט מערכת בחירות מתמשכת. תיק שמתנהל על ידי יועצי תקשורת, כך אומר מעיין סמון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו עדיין נהיה כאן ביחד איתכם באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו כבר עם הנושא הבא. הוועדה לאיתור פרקליט המדינה מעוררת סערה לאחר שלמעשה היא מחליטה להמליץ לממשלת ישראל על מינוי עורך הדין עמית אייסמן, לשעבר פרקליט מחוז צפון. חג'בי, אני רוצה דווקא להתחיל איתך, אתה מכיר את האיש, מכיר את הפרקליטות, מה אתה חושב על המינוי הזה? תראה, הוועדה הזו היא צביעות אחת גדולה. אני רוצה להזכיר לכם, מה היה בעניינו של חברנו ינון מגל, שהוא אחד חלקי מאה ממה שעשה לכאורה אייסמן. אחד חלקי מאה, ובעניינו של חברנו ינון מגל, התיק נסגר מחוסר אשמה. תזכיר לצופים ככה, במילים שאתה כן יכול להזכיר, מפאת כבודה. כל ההתבטאויות הוולגריות של אייסמן, כל השאלות המיותרות, האם יש לחוטין עם מנומר בארון. עמד לדין משמעתי. עמד לדין משמעתי, שזה אחד החלקי מה... הוא עשה את זה בתור פרקליט מחוז חיפה. עשה את זה בתור פרקליט מחוז חיפה, ואני מזכיר שמה שיוחס לחברנו ינון מגל, היה כשהוא היה אדם פרטי ולא כחבר כנסת, והתיק בעניינו נסגר מחוסר אשמה. אתם זוכרים מה הלינץ' שנעשה פה. הוועדה הזו היא צביעות אחת גדולה. זה מעיד שכל העניין של פמיניזם הוא עניין פוליטי נטו. והוועדה הזו הוכיחה באופן ברור שהצביעות ממשיכה במערכת המשפט ובפרקליטות, ואם אחד כמו אייסמן מונה לאחר כל ההתבטאויות האלו, אז כל אחד הם יכול להתמנות. בועז, מילים חריפות אומר פה חג'בי. עוד לא מונה. הוא עדיין לא ימונה. הוא גם לא ימונה. סליחה, מי שהמליצו, מי שהמליצו עליו. השרים בימין לא יצביעו, ואייסמן לא יהיה פרקליט המדינה, נקודה. בועז, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה לא חושב שבסופו של דבר הוועדה הזאת, באמת ועדה שקמה נטו לעלוב בצד הימני, בטח של הקואליציה, לא יכולה למצוא מינוי מעט פחות שנוי במחלוקת, בן אדם יותר ראוי ממנו? אפילו לנסות קצת לאתגר את הממשלה בנושא הזה? תשמע, אז מה, אז למברגר לא שנוי במחלוקת? בוא נגיד את זה כך. בממשלה שבה היועץ המשפטי לממשלה לא יכול היה להיות בתפקיד שלו כי הוא שיקר בחקירות והוא ביצע עבירה ברף הנמוך על פי היועמ"ש הקודם, לא אני קבעתי,
וקלטות שלו מוסתרות עד לרגע זה, אני מכיר את החומרים, הוא לא יכול להיות בתפקיד שלו, במערכת משפטית שבה המשנה שלו, ליאת בן ארי, מבצעת עבירות בנייה, מודה גם, מכשירים אותה, זה כבר סיפור אחר, יש לה עוד עבירות בנייה, מה זה עבירות בנייה? חתיכת עבירות בנייה במושב בחירות בבית שלה, 16 שנה זה נמשך עד לרגע זה, גם בזה לא עושים דבר. נשיאת העליון? ממשלה שגם חשפנו שם את הסיפור של אסתר חיות, חשד לכאורה לעבירות בנייה, ואני אומר לכם שיש עוד בקנה דברים מעניינים, ואפשר להרחיב עוד הרבה, אתם יודעים, רות דוד ועוד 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 ועוד. מה אתה מצפה, הלל? זה האנשים, זה הסיפור, כך זה נראה. עצוב, עצוב. מגיע לנו הרבה הרבה יותר, זה בטוח, מעיין? מאוד פשוט, שני דברים. אחד, יש פה תיאטרון בובות, ועדת האיתור הזו היא בדיחה. השם של אייסמן עלה כדי להוריד אותו מהר מאוד, כשהליכוד או הימין יגיד שהוא לא רוצה את למברגר, שיהיה אגב פרקליט המדינה, אז יגידו, אתם הורדתם את זה ואת זה ואת זה ואת זה, מספיק, בואו נמנה את למברגר. זה מה שיקרה. מעבר לכך, לגבי ארגוני הנשים והפמיניזם שאמר אביחי, ארגוני הנשים הפכו להיות כלי שרת ושכירות חרב לגבי מטרות פוליטיות, חברתיות, זה לא משנה. נותנים להם עצם, הם מתחילות לנבוח, לצעוק, וככה זה נגמר. התמונה בהחלט ברורה ואפילו עצובה. אני רוצה שבאמת נעבור לנושא הבא. מגפת הקורונה עדיין איתנו. הערב דוקטור אלרועי למעשה נושאת את ההצהרה שלה ואומרת, אנחנו נמצאים בתחילתו של גל שלישי. בואו נראה קטע קצר מהדברים שלה. ככה התחלנו אותו. התחלנו אותו עם מדינה מאוד ירוקה, ואז התחיל איזשהו גל קטן. של כמה כתומים ואדומים, והם הלכו והתרחבו, ואת אותה מגמה אנחנו ממש רואים עכשיו. אז הנתונים הם במצב שמאוד מדאיגים אותנו, כמו שפרופסור אש אמר בבוקר, זה מצב חירום, שאנחנו רואים עלייה בתחלואה, עלייה שהיא משמעותית, אנחנו כבר יודעים לזהות שזה תחילתו של הגל השלישי. כן, אז אני, לפני שאני אתן לכם לדבר, אני רק רוצה להגיד לכם שהבוקר קיימתי מספר שיחות עם אנשים בכירים במשרד הבריאות שאמרו לי, לסיכומו של עניין, הציבור הישראלי יכל להימנע מהגל הזה, ובגלל חוסר משמעת ציבורית, אנחנו בתוך גל שלישי, וככל הנראה אנחנו נלך לסגר. בועז, אני דווקא רוצה להתחיל איתך. הפעם המגזר הכללי הוא זה שמככב בצמרת ההדבקה. חילונים, מסורתיים, לא חרדים ולא ערבים, אפילו שהערבים די קרובים לאותו מגזר. תשמע, אני לא יודע אם באמת לקחת את זה למגזר כזה או אחר. אנחנו יודעים שיש מקומות כמו בציבור הערבי שרבים שמים קצוץ על ההנחיות, חתונות וכאלה. אנחנו יודעים אצל המגזר החרדי שיש שיפור גדול. בכללית, זה חלק מהמשחק. קניונים פתוחים. הייתי לפני יומיים בקניון. התור בחנות שלידי, בחנות שאני עמדתי ובתור בחוץ, כ-70 אנשים עומדים בדבוקה אחד ליד השני. מה אתה מצפה? בוא ניגש למאפיות ברחבי הארץ. זה נקודה שלא מדברים עליה, אגב, שזה אוכל וחייב להיות פתוח ומאפיות. לך תעמוד בתור במאפייה. אני רואה את זה כאן ליד הבית שלי גם. אז זה לא חסר. אחד צמוד לשני, ככה לא עוצרים קורונה. אביחי. תראה, כמה נקודות. אחד, אני מסכים איתך, הלל, שיש פה חוסר משמעת מובהק של הציבור, ואם הציבור לא יעמוד בתנאים שנקבעו, אנחנו נהיה בסגר שלישי. אבל יש לנו עוד נקודה שהיא חשובה ואנחנו מתעלמים ממנה. מה לעשות? אנחנו עם ישראל והתרבות שלנו היא תרבות של ביחד. התרבות שלנו היא לא תרבות של דנמרק ולא של שוויץ ולא של גרמניה. ויש פה אוכלוסיות שיש צפיפות אוכלוסין גם מבחינת משפחות מרובות ילדים וכדומה. ולכן צריך לקחת את זה גם כגורם משמעותי. אבל שוב פעם, הפתרון לשיטתי הוא פתרון של סגר ממושך ופתיחה אדוקה ביותר תוך השלמת כל העניין הכלכלי ועזרה מצד הממשלה בעניין הכלכלי באופן מלא לכל העסקים ולכל משקי הבית. מעיין. אין לי מושג מאיפה יביאו את כל הכסף לכל העסקים, אבל זה נושא אחר. אני דווקא רוצה להתמקד בסרטון של משרד הבריאות, שנראים הרבה סרטונים כאלה. זה מביך. ברמה התקשורתית, כיועץ תקשורת אני מדבר כרגע, זה פשוט מביך. שמים דגל אחד פה, דגל אחד פה, רקע לבן.
זה נראה כמו סרטון של, שעושים ב-2,000 שקל, סרטון תדמית, הגיע הזמן להתקדם ולהתחיל ליצור כן. דברים מכבדים יותר. אני רוצה לנצל כרגע את הבמה ובאמת להגיד דווקא למשרד החינוך ובטח לעומד בראשו, שמוציאים מדי ערב כל מיני תדרוכים כאלה ואחרים לעיתונאים, על כך שאפשר לפתוח את כלל בתי הספר, ובסופו של דבר הדבר הזה לא פוגע בתחלואה, ומשרבבים כל מיני נתונים, חלקם של גילאי, נניח מ-0 עד 6, הוא ככה וככה באוכלוסייה, ומהווים סך הכל הדבקה. תפסיקו לקשקש, מה שאתם עושים, אתם משחקים באש. אף אחד מכם לא טרח לפרסם כמה אותם ילדים הדביקו את הסבים והסבתות שלהם, וגרמו חלילה, כמובן בדרך עקיפה למותם. אל תשחקו באש, יש אנשים בכירים מאוד, גם במשרד הבריאות וגם בבתי החולים, שאומרים דבר מאוד מאוד פשוט. האוכלוסייה הצעירה אולי לא מתאשפזת, אבל היא זו שמדביקה את האוכלוסייה המבוגרת, וכבר קטלה חיים של כמעט 2,900 אנשים במדינת ישראל. תפנימו את הדברים האלה. אנחנו עכשיו עם הנושא האחרון. לפני 10 שנים בדיוק, ממש בעוד כמה דקות, אנחנו כבר נחצה את השעה 12, נהיה בשני לדצמבר, אסון הכרמל שגדע את חייהם של 44 אזרחי ישראל ושרף הרבה מאוד דונמים של ירוק שנמצא בצפון הארץ. בועז, אתה, יש לך חתיכת סיפור מרגש על האירוע המצער הזה. כן, אירוע קשה מאוד. אני הייתי, אפשר לומר, מהראשונים שהגיעו למקום, הייתי, שימשתי כדובר איחוד הצלה בצפון, והייתי גם כמתנדב בזקה אז, בדוברות צפון, וראינו את הלהבות מרחוק, ופשוט התחלנו לנסוע לכיוון, להבין מה קורה, ובאמצע כבר קיבלנו מידע שקורים שם דברים איומים, ומתוך השטח אני לא אשכח את הקשר של איחוד הצלה שהרמתי וקראתי לכולם, מה שנקרא ארן, אירוע רב נפגעים, והזקנו את כולם לשטח. אני אומר, תראו, אני לא אתאר את המראות, כי אנחנו יודעים, זה לא קל, בטח לא על המשפחות של הנספים, והתמונות בחיים לא יצאו לי מהראש, הרכבים של הקציני משטרה שהכרנו, וכל הדברים מסביב, אבל אולי, אתה יודע, נקודה אחת שאני לא אשכח, עם הרכב הפרטי שלי, חרשתי פנימה לתוך עד שעצרו אותנו, ובדרך את סטרובלים שעפים כמו פצצות מתוך העצים ועוברים ליד הרכב. זה משהו שבלתי נתפס, אפילו קשה לתאר את זה, את מה שעברנו שם והמראות האלה, כדי להבין את עוצמת האש שהייתה במקום היום הזה, האירוע, הלילה היום הזה, היום היום הזה, בהחלט מהסיפורים הקשים כן. שלנו בישראל. ללא ספק, ואם דיברת על תמונות, לעולם לא יצא לאף אחד מאיתנו מהראש התמונה של אותו אוטובוס צוערים חרוך. ולצערנו, בנימה עצובה זו, אנחנו אומרים לך, בועז, תודה רבה שהיית איתנו, מעין סמון, תודה רבה גם לך, אביחי חג'בי, ולכם, הצופים היקרים שלנו בבית, תודה רבה שהייתם איתנו גם הערב, אנחנו נהיה כאן מחר, באותה שעה, באולפן הפתוח. לילה טוב ושקט.